שלום לכולם. הלילה הזה ליל זין בטבת תשפ"א, ראיתי חיזיון מאוד מאוד חזק עם מסר מאוד חשוב וגורלי לעם ישראל, ומצד שני מאוד מאוד מחזק. אני אקריא את הדברים. אני רואה את מבשרת הגאולה עם עוד פמליה של צדיקים. יש סביבה מעגלים של מלא נשמות של צדיקים, מצדיקי הדור האחרון ואחורה עד אדם הראשון. יש להם מסר חשוב וגורלי להעביר לעם ישראל. אנחנו נמצאים בזמנים מאוד גורליים. נשמת הצדקת, מבשרת הגאולה, כולה לבנה, זוהרת מאוד, בוהקת, אבל מצד שני, באופן מוזר מאוד, היא נראית ענייה ומלוכלכת. כל הנשמות, המלאכים, הישויות בעליונים, כולם מסתכלים עלינו לארץ וכאילו בוחנים אותנו, לראות איך כל אחד ואחד מאיתנו בפרט, ואיך כל עם ישראל בכלל יעבור את הבירור הזה. יש בלבול מאוד גדול. עם ישראל במצוקה מאוד קשה. מלכות הרשעה שמה לה למטרה לשגע את האנשים ולכבוש את החרדים. הם ממומנים על ידי הוותיקן. ממש רוצים לכבוש את עם ישראל עוד לפני שנורתה יריעה אחת. הסיטרא אחרא, יצר הרע, מלאכי החבלה, העמלקים, שמחים בהצלחה שלהם, שהם הצליחו לגרום לחרדים לשתף פעולה עם התוכניות שלהם. אבל גם מראים לי שאין שום מקרה, שגם בעניין הזה יש ברור רוחני מאוד חזק של אמת מול שקר, שעל כל אדם ואדם מישראל לברר את האמת בתוכו ומסביבו, לראות מה קורה סביבו ולשאול שאלות. חייבים להתחיל לשאול שאלות של קיום, של מהות, של תכלית, של סיבה, של מטרה. זהו זמן שרואים שעולם החומר מתפרק, משתגע. אנשים מרגישים שהם מאבדים אחיזה במציאות, בשפיות, בוודאות. אין ודאות בכלום. הכל חלק מתהליך של ברור. וצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב. ובעת הזאת, אוי לו למי שיפער פיו כנגד גדולי ישראל וצדיקי הדור. כל המתרחש סביבכם זוהי גזרת שמיים בכדי להוביל את עם ישראל לשאול שאלות ולחקור האמת. גדולי ישראל אין בהם רבב. ואוי לו למי שיעלה בדעתו אחרת. אמנם, סביב הגדולים הללו, יש הרבה דברים שמכסים על האמת מלהישמע ומלהיראות, מתאים אותם ולא מביאים בפניהם את כל האמת לאמיתה. אמנם, גם זאת גזרת שמיים, ואסור להרער אחריהם כלל וכלל. עם ישראל לקראת תקופה חדשה ושונה מכל מה שהכירו ומכל מה שידעו עד כה. משמיים לא ייתנו להם יותר לישראל להיות מחוללים, לנהוג ככל הגויים, להיטמע בארצות. נגמרו הזמנים הללו. עכשיו זה זמן של חשבון נפש, וכל מי שלא יעשה הבירור בעצמו, משמיים יכפו עליו הבירור. על ידי הפחד שעוררו אנשי הממשל, מלכות הרשעה. הם לא מתכוונים להניח להם לישראל. הם יגידו בכל פעם דבר חדש כדי להשאיר הפחד בלבבות, לגרום לאנשים לציית להנחיות, להוראות, וכל המטרה שלהם היא שליטה מוחלטת. מי שיפחד מהם וילך שולל אחרי בדיות ושקר, יתבהל ויתפחד כל הזמן. אך עבד השם הוא לבדו חופשי. ומי שמבין שכל המהלכים הללו הם מהלכים של טיהור,
של ברור, של התנערות מהקליפות, של הבדלת האמת מהשקר והטוב מהרע, הוא שידבק בקדוש ברוך הוא ויהיה שמור ומוגן בתוך תהליך הגאולה. צריך לדעת שעכשיו זה הזמן לבחור להיות עבדים לפחדים מהיצר, מהרע ומחילותיו, או להיות עבדים למלך הקדוש, להבינו שבשמיים. הבירור הולך להיות מאוד גדול ומאוד קשה. אתם תראו אנשים שחשבתם אותם לצדיקים והם בכלל נוכלים. יהיו רבים שיכפרו בבורא, כי השורש שלהם פגום והם לא באמת מזרע ישראל. לעומת זאת, יהיו אנשים שחשבתם אותם לפשוטים וחסרי חשיבות, הדבקים באמת והולכים אחרי השם יתברך ומשיח עבדו בתמימות ובאהבה, והם הצדיקים האמיתיים. עם ישראל, אתם מצויים בתוך תהליך מאוד מטלטל ומבלבל, ואסור לכם להתבלבל. אל תחזיקו בבשר ודם, אל תחזיקו בכסף שלכם, אל תבטחו בדברים חולפים או בנדיבים שאין להם תשועה. אל תסתכלו ימין או שמאל, האמת נמצאת בתוככם. כל שעליכם לעשות זה להקשיב לאמת שבלבכם, וכל מי שמזרע ישראל באמת ישמע רכשי הלב המעוררים אותו לדבוק באמת, לבקש אחריה. כל שעליכם לעשות הוא לבחור להקשיב לאלו הרכשים הפנימיים המורים לכם הדרך העולה בטל. הנשמה יודעת, הלב מבין, הלב יודע, הלב הוא השכינה, והאמת מצויה בכל איש ואישה מישראל, רק צריך לרצות בה באמת. זוהי האמת האלוקית המוחלטת. אל תיתנו לבלבולים להסיט אתכם מהמטרה, והמטרה היא לשוב אל השם יתברך ולבטוח אך ורק בו ולהישען אך ורק עליו. וכן, אורו הנביאים ונבאה התורה שברגעים קודם גילוי משיח בן דוד, יבוא חושך לעולם וישראל יחושו עבודים כעדר ללא רואה. וכבר נאמר בתורה הקדושה על זמנים אלו, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. ואין להם לישראל על מי להישען, אלא על אביהם שבשמיים, המצפה לשוב כל בניו, כי בנים אתם להשם אלוקיכם. בשמיים רואים את צערכם, ובוכים את כאבכם, ומתפללים להצלחתכם בשליחותכם. ושליחותכם היא לגלות האור מתוך החושך, לדעת את השם מתוך הניסיונות והברורים, ולהשיב הניצוצות הקדושים שנתפזרו אל שורשם על ידי שובכם אל האמת, על ידי השיבה אל אביכם שאוהבכם. דעו כי כל ישראל קדושים אהובים אצל המלך, כל אחד כבן יחיד, ואין לכם עוד לרחוק מאביכם שאוהבכם. ודווקא מתוך הבלבולים שרק ילכו והתעצמו והתגברו, רק לבקש אותו, לזעוק אליו, אל מלך מלכי המלכים, כדי שתזכו לדבוק בו. כי אין שום תכלית אחרת לצון הקדושים ולתפארת סגולתו של המלך הקדוש. כל יהודי שיבקש את השם יתברך, כל יהודי שיבקש את השם יתברך, ירצה בו ויאמין בו באמת, יישא אותו מלך מלכי המלכים על כפיים, על כנפי נשרים אביא אתכם אל בית מקדשי. החזיקו חזק כל ישראל, בזמן שהצעירים ילכו ויתגברו מרגע לרגע, ויהיו דחופים יותר, כואבים יותר, קשים יותר, אך בסופם תיוולד הגאולה השלמה, לה ציפו כל הדורות מיום בריאת העולם.
אשריכם ישראל, על שזכיתם להיות בעת הזאת, בזמן הקדוש הזה. ואשרי הזוכה להחזיק בכל כוחו, באמונה תמימה, בביטחון מלא במלך מלכי המלכים, אביו שבשמיים. כי בקרוב ממש תתגלה מלכותו השלמה בעולם כולו, לעיני כל חי. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה, הגדיל השם לעשות עמנו, היינו שמחים. אשריכם ישראל, עם קדושים.